נו, מה אתה אומר? זה יכול להיות או לא? לא יודע. למה ירדת לה אם ידעת שיש לה פפילומה? לא ידעתי שאני ארד לה. מה זה אומר? פגשתי אותה במועדון, התחלנו להתחרמן, ואז היא אמרה לי שיש לה פפילומה. אז אמרתי לעצמי, סבבה, מה אכפת לי? אנחנו רק מתנשקים. ואז היא אמרה לי, בוא אליי הביתה. אז אמרתי לה, סבבה. למה אמרת לה סבבה? כי רציתי ללכת אליה הביתה. מה חשבת שיקרה? איפה אני יודע מה יקרה? נו. ואז הגענו אליה הביתה והיא רצתה שאני ארד לה. אז ירדתי לה. אבל יש לה פפילומה. אני יודע, בגלל זה אני דואג. טוב, לא נראה לי שזה עובר בפה. ברור שזה עובר בפה, ככה מייקל דגלס קיבל סרטן. מאיפה אתה יודע את זה? כולם יודעים את זה. כולם יודעים שמייקל דגלס קיבל סרטן כי הוא ירד למישהי? כן. אבל הוא נשוי לקת'רין זיטה ג'ונס, למה שירד למישהי אחרת? אני לא יודע למה הוא עשה את זה, אבל הוא עשה את זה והוא קיבל סרטן בפה. טוב, אז אני מניח שאם מייקל דגלס קיבל סרטן בפה, אז גם אתה יכול לקבל. זהו, זה מה שחשבתי. ואם אני לוקחת עם הבייקון, אבל בלי השתייה, זה גם ספיישל? לא. ואני יכולה לקחת את הספיישל, אבל להחליף את התוספת? לא, כי אז זה לא יהיה ספיישל. את יודעת מה את רוצה להזמין? כמה זה ספיישל עם ביצה? 63. ואם אני לא לוקחת את הצ'יפס? אז זה לא יהיה ספיישל. צמוגר עם ביצה ושתייה? כמה זה עולה? 58. לא יודעת. וכמה עולה הצ'יפס? טוב, נראה לי זה ייקח קצת זמן. תזמין לי משהו, אני הולך לשירותים. תגיד לי עוד פעם מה ההבדל בין הגדול לקטן? הגודל. נכנסתי עכשיו בטעות למישהי בשירותים. חמודה? כן. אחלה. לא, בנצי, זה לא אחלה, זה מאוד לא נעים. בציון. קח. זאת הבחורה שנכנסתי לה בשירותים. אתה רוצה שאני אדבר איתה? לא. מה, אתה גנוב? בוא פשוט נאכל בשקט. סליחה? אתם יודעים אולי איפה זה הסופגני? לא, אין לי מושג. אמרו לי שזה ברוטשילד. זה רוטשילד. כן, אבל אני לא מוצא את זה. לא יודע, אחי, אין לי מושג. אחי, זה ממש פה. זה לפני הרחוב השני. גבר, שנייה. אז אתם יודעים איפה זה? כי אמרו לי זה ממש באזור. לא, אחי, אנחנו לא יודעים. אחי, זה ממש קרוב, פה. טוב, בסדר, אני אסתדר. פשוט תמשיך ישר. טוב, תודה לכם. ביי. זה פה! אחי, זה דני סנדרסון. איפה? פה. הוא מתיישב ליד החברה שלך מהשירותים. מה? טוב, בנץ, תירגע. מה להירגע? תירגע, בוא פשוט נאכל בשקט, בחייך. בסדר. סתם, רציתי לספר לך שאתמול הייתי בקיבוץ. אצל הדודה והדוד. די, נו, מה, אתה גנוב? מה אתה עושה? מה אתה רוצה? זה דני. אל תעשה פדיחות. זה דני, מה, אני לא אשאיר לו שיר. תירגע. בסדר. תגיד לי, השולחן הזה גבוה או שהכיסא נמוך מדי, מוך מדי? די. שיר אחד לדני. בנצי, בחייך. הנה, הוא מגיע. תחייך. מה? תחייך. ערב טוב. מר סנדרסון. אז אתה מכיר אותי. בטח, אני מעריץ מאוד גדול. איזה יופי. לא רק של הדברים הישנים, גם של החדשים יותר. כי אני לא מכיר אותך. אני רון. זה בנצי. ומה שלומכם? אתם נהנים? בטח. כמה שאפשר. ואתה לא רוצה לשאול אותי מה שלומי ואם אני נהנה? מה שלומך? אתה נהנה? למה שאני לא אהנה? אני יוצא לאכול עם הבת שלי. כן, הבת שלי. אנחנו מאוד אוהבים לצאת, לאכול, לשתות משהו. ואתה יודע מה? מאוד עוזר לנו ליהנות. לא. זה שאנשים מכבדים את המרחב הפרטי שלנו.
ברור, בטח, זה אלמנטרי, זה הדבר הראשון שאנשים... אתה יודע מה זה? לא. זה נקרא לדפוק. זה מה שבן אדם נורמלי עושה לפני שהוא נכנס לבית, לחדר, לשירותים של מסעדה. כן. כי נדמה לי שיש לך איזו בעיה קטנה ולהבדיל בין מרחב ציבורי למרחב פרטי. תראה, אני לא התכוונתי להיכנס. תן לי לסיים. אולי תלמד משהו. האוכל הזה, שלך? כן? הוא לא שלי. אבל אם למשל אני אקח את ההמבורגר המופלא הזה, ואני נופף לך אותו מול הפרצוף, אז אני חודר למרחב הפרטי שלך. או למשל, השתייה הזאת. כן. נכון? מרחב פרטי, מרחב ציבורי. או הצ'יפסים שאתה כל כך אוהב. ציבורי. אתה מבין? שבירה של כללי נימוס בסיסיים יכולה לגרום לאי נעימות קטנטנה. תשמע, דני, אני לא התכוונתי להיכנס לבית. סתום את הפה וקח את חבר הסמרטוט שלך ואת הפנים המיותרות שלך ותעוף מפה לפני שאני קובר אותך בשדה ירוק על גבעת לולה.